עכשיו, בפעם האחרונה, לך לישון בועה. שחצנות תשפש קטן. חוץ מגדול. אלוהים.
ילד, אתה צריך עזרה. בלוג הישי שלומד אותך להילחם כמותו. בוא, אני אראה לך, כן? אוקיי. תשתחרר. תשתחרר לגמרי. תתחיל לנוע. נו, היה? עכשיו, פני נעמה, דור גדולה, תבחין אותי. אוי ובוי. אני מתכוון כמו של דור גדול. עוד אחד, הישר מאצבעות רגליך. איך זה? כן, אתה תופס את זה, ילד. או לא, זה בלוע אצלן, בלוע נג'וי. עכשיו, תתנון נהיה, תתנון היה. תחפש הזדמנות, כן? יופי, תפשיט לנוע. תחימה ככה, הוא מוכשר. אתה מורה מעולה ככל דבר כזה, כן. לא, תגיע.